בליקוטי מוהר"ן, חלק א', תורה רש סמך ח'. וזה הולך ככה, זה משפט קטלני ביותר. רבי נחמן אומר, את מי זה קטלני? למה קטלני? כי זה קוטל את כל השיגונות. רבי נחמן אומר, כשאין האדם מסתכל על התכלית, למה לא חיים? רבי נחמן אומר, כשבן אדם לא מסתכל על התכלית, אז למה הוא חי בכלל? כן, עכשיו המשפט הזה, יש לו הרבה משמעויות למשפט הזה. יש למשפט הזה הרבה משמעויות. לדוגמה, מה אתם מבינים? מה זה כשאין אדם מסתכל על התכלית, למה לא חיים? אז הפירוש הפשוט אומר, אם אתה לא מבין מה תכלית החיים, אז למה אתה חי בכלל? כאילו, ויש עוד פירוש פנימי יותר, שרק כשאתה מבין מה מטרת החיים, רק אז אתה נהנה מהחיים. זה לא שאם אתה מבין מה מטרת החיים, אז יש סיבה למה להתאמץ. אם אתה מבין מה מטרת החיים, אז אתה נהנה. למרות שמשהו פה לא הגיוני, כאילו, רגע, ואם אני מבין מה המטרה, איך זה יגרום לי ליהנות? אני מבין מה המטרה, עכשיו צריך להשיג אותה. רבי נחמן תמיד מלמד אותנו, נגיד בתורה סמך וב, בכל מיני מקומות אחרים, רבי נחמן אומר שכאשר בן אדם מסתכל על התכלית, בתורה סמכה, רבי נחמן אומר, בתורה סמכה באות ד', רבי נחמן אומר ככה, בשעת ביטול שמתבטל אל התכלית שהוא כולו טוב, כולו אחד, אז נתבטלים כל האיסורים, לדוגמה. רבי נחמן פה, בכמה מכותבים, נגיד בתורה סמכה באות ג', רבי נחמן כותב, ודע שבחינה זו, היינו בחינת אחד, זהו בחינת התכלית. והוא בחינת כולו טוב, כי אחד הוא כולו טוב, וכו' וכו'. רבי נחמן אומר, כל התכלית שבחינת אחד הוא תכלית, והוא כולו טוב, כי התכלית הוא כולו טוב. כי אפילו כל הצרות והאיסורים והרעות שעוברים על האדם, אם מסתכל על התכלית, בוודאי אינם רעות כלל, רק טובות גדולות. שקורה לך דבר הכי רע בעולם, רבי נחמן אומר, אם היית מבין מה המטרה של זה, היית ממש נהנה מזה. להבין בעצם את האחדות. להבין את הסיבה שבגללה המציאות הזאת קיימת. כי התכלית הוא כולו טוב, כולו אחד, ובאמת אין שום רע בעולם, רק כולו טוב. רבי נחמן אומר, אך עיקר הצער שיש לאדם האיסורים, אז למה רע לבן אדם בחיים? למה? מחמת שלוקחים לו את הדעת שהוא לא יכול להסתכל על התכלית שהוא כולו טוב. בכל מקרה, הפואנטה פה היא פשוטה. כן. שהכל טוב, שכולו טוב, וגם התכלית, להבין בכלל, עצם ההבנה היא התכלית, גם. נכון. להבין מה תכלית החיים, זו תכלית החיים. והיפה בסיפור של להבין מה תכלית החיים, אם הבנת מה התכלית, בזה עצמו כבר השגת את התכלית. זה עצמו התכלית, שתבין מה התכלית. מה זאת אומרת להבין מה התכלית? שאני אומר, תחפש מה הסיבה הראשונה, נגיד שבן אדם אומר, הסיבה הראשונה זה אלוהים, הוא עושה את הכל. אבל מה הסיבה שהוא עושה את זה? למה הוא עושה? למה הוא רוצה? למה העולם הזה קיים? הניסיון להבין הוא לא התכלית גם? לא, זה הדרך לתכלית. הניסיון זה כדי להשיג מטרה. כן, אבל לפחות את האדם מודע שהוא אמור להבין את הסיבה הראשונה. זה כבר תכליתי. זה נכון, זה מה שאמרתי בהתחלה. אמרתי, הפשט אומר, כשאדם לא מסתכל על התכלית, למה לא חיים? הכוונה, תבין מה תכלית חייך. תכלית חיי זה להבין מה תכלית חיי, מה תכלית העולם. אבל זה הפשט, זה לא העומק. העומק האמיתי, שאתה לא מסתכל על התכלית, למה לא חיים, הכוונה היא, שאם אתה לא נהנה מהחיים, אז למה אתה חי? בשביל מה? כאילו, בן אדם, זה אחד הדברים הכי אבסורדים בעולם, זה הנושא של החיים. כי אתה יודע מראש שאתה תמות, ואתה מתאמץ מאוד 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 לעשות משהו שאתה יודע מראש שהוא ייכשל. כאילו אתה עובד, וזה וזה וזה, למה? כדי לחיות. אבל אתה יודע מראש שאתה תמות. שזה לא הגיוני, כן? זה כמו בן אדם שעובד, עובד, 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 והוא יודע מראש שיסגרו לו את החברה, שיסגרו לו את העסק, ושהוא יקרוס, ולא יישאר מזה זכר. אז למה אתה כבר מתאמץ אם אתה יודע שלא יישאר מזה זכר? האם זה הגיוני שבן אדם הקים עסק, שהוא יודע מראש שהעסק הזה יקרוס, והוא יודע שישכחו את העסק הזה מעל פני האדמה? לא, למה? מה אני צריך? כל מקרה זה יקרוס. אז למה אתה כל כך מתאמץ לחיות? אנשים מפחדים מזה. הם מפחדים. בדיוק אתמול שוחחתי עם מישהו, הוא די מבוגר, שהוא עם עסקים וזה, ויש לו איזה עניין עכשיו, הוא באמת עצמנו. אמרתי לו, טוב, עוד מעט אתה לא תהיה, כל הכבוד.
לא, הוא לא רוצה לחשוב על זה, ולא רוצה להודות בזה, אמר לי, בפירוש ככה. כי זה מוציא אותם מטומטמים. כי בן אדם לא מבין שהוא פסיכי גמור. כאילו, תארו לעצמכם שאתם רואים בן אדם שמתאמץ על דבר שהוא יודע מראש שהוא ייקשל בו. במוחלט. אין אפשרות לא להיקשל בו. בן אדם קם בבוקר לעבוד יום, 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 על כלום, הוא בסוף מת. אז הוא אומר, לא, אז אני אביא ילדים. וגם הילדים שלך מתים בסוף, מה הסיפור? כל כדור הארץ הזה להחריב אותו לוקח 3 שניות. פצצה אחת, אין כדור הארץ. ואז מה אדם מתאמץ כל כך הרבה? אז יהיה עוד ילדים, פחות ילדים, בשביל שהעולם יהיה קיים. נו, באמת, להתאמץ כל כך הרבה בשביל שהעולם יהיה קיים, בשביל שיהיה בני אדם, ואם לא יהיה בני אדם בעולם, אז מה, יקרה אסון כל כך גדול. ואתה דווקא צריך לדאוג לכדור הארץ להיות קיים, למה כדור הארץ אמר לך בשושו, תקשיב, אני מפחד שאני יעלם, אז תביא ילדים כדי שאני לא יעלם, למה באמת הילדים שלך עוזרים לכדור הארץ להיות קיים. ואם לא יהיה כדור הארץ, אז העולם לא יהיה קיים, אז יהיה עולם אחר, בלי כדור הארץ. מה קרה? מה לחוץ כל כך? כי זה שיגעון, כי אנשים אומרים, אנחנו רוצים לשרוד, להתרבות, בשביל מה? מה זה נתן? נגיד שעכשיו לא יהיה בכלל כדור הארץ, אז לא יהיה כדור הארץ. זה מפריע לאיזה גלקסיה אחרת? כדור הארץ, הגלקסיות ממשיכות להיות קיימות, השמש ממשיכה לזרוח, אף אחד לא יודע שבכלל יש או אין כדור הארץ, זה לא מפריע לאף אחד. במפת הכוכבים, אפילו לא ראו שנמחקת. כן, אפילו שנמחקת, אפילו לא ראו את זה, זה לא עשה שום שינוי במפה. אפילו באפרוף קטן לא היה שם. אתה מבין? אבל אנשים נחוצים, הוא רוצה בשביל... למה אתה כל כך עובד בשביל שהילדים שלי יוכלו לשרוד? מה הילדים שלי יוכלו לשרוד? מה אתה כל כך זה? מה לשרוד? בסוף הם מתים כמוך. וגם הילדים שלהם ימותו, וגם זה ימותו. מה הלחץ? רבי נחמן אומר, שאתה לא מסתכל על התכלית, למה אתה חי? מה הסיבה? רבי נחמן אומר, קדושת החיים זה דבר חשוב. כן, אצל מי זה חשוב? אצל החמורים, שהם לא יודעים ליהנות. אז הם חושבים שלחיות זה חשוב. רבי נחמן בחיי מוהר"ן כותב, טוב לחיות קצת וטוב מאשר לחיות הרבה ולא טוב. עדיף לחיות קצת וטוב מאשר לחיות הרבה ולא טוב. בני האדם דרך אגב מנסים לחיות הרבה וטוב. גם הרבה וגם טוב. אבל בפועל, בתכלס, בן אדם חי יותר, אבל הוא לא חי יותר טוב. הוא מתחיל לסבול, כאילו הרעיון הוא מה שרבי נחמן בא להגיד, עדיף שאת כל החיים שלך תקדיש ליהנות פעם אחת באמת ואחר כך תמות, מאשר שתחיה פה כמו משוגע ואתה אף פעם לא נהנה מהחיים. כשאין אדם מסתכל על התכלית, למה לא חיים? עכשיו, מה רבי נחמן ממשיך? מה רבי נחמן אומר בנידון? והנה הנפש מתגעגע תמיד לעשות רצון יוצרה. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, אתה יודע מה התכלית? התכלית זה שתתחבר לשורש. מה הכוונה תתחבר לשורש? שתחווה את האחדות של המציאות. כאילו, יש את המציאות כישות אחת, ויש אותך כנפרד. כאילו, כל אחד ואחד פה, הוא גם הוא עצמו, אבל הוא גם חלק מהחדר, הוא גם חלק מהעולם, הוא גם חלק מהמציאות. כאילו, אני לדוגמה, נגיד היד הזאת, היא גם יד, אבל היא גם גוף, בו זמנית. היא גם חתיכת בשר, אבל היא גם חלק מאליעד. היא גם אליעד והיא גם יד. אוקיי, היד הזאת היא גם יד, אבל היא גם החדר. חלק מהדברים שבחדר זה היד. כאילו אני זה גם המציאות בעצם. עכשיו, אז התכלית זה להתחבר לשורש, להתחבר לרצון עוצרה. וכשרואה שאין האדם עושה רצון או רצון להתברך, שבן אדם, שהתודעה של האדם חובה, שהוא לא מתקרב לשורש, מה קורה? אז היא מתגעגעת מאוד לחזור לשורשה ומתחילה להמשיך את עצמה להסתלק מן הגוף, ומזה נחלה האדם, על ידי שנחלש כוח הנפש. אומר רבי נחמן, אומר, למה בן אדם נמצא בדיכאון? כי הנפש שלו, או בחולי פיזי, כי הנפש שלו נהיית חלשה. למה הנפש נהיית חלשה? כי היא רוצה שתהיה מאושר מבפנים, ואתה כל היום רודף אחרי אושר חיצוני, אז היא פשוט נכנסת, זה מכניס את הבן אדם לדיכאון. למה בן אדם בדיכאון תמיד? כי הנשמה יודעת מה היא רוצה. היא רוצה להרגיש אחדות עם המציאות. זה מה שהיא רוצה. היא רוצה לחזור להיות מי שהיא. ואדם לא עושה את זה. אדם רודף אחרי שיגונות. לכן האדם נחלה. ורבי נחמן אומר, אז למה בכל זאת אנשים, אחרי שהם נכנסים לדיכאון, הם מוצאים מהדיכאון? למה? רבי נחמן אומר, ומה שהאדם חוזר לבריאותו על ידי רפואות, ומחמת שהנפש רואה שזה אדם יכול לקוף את עצמו, ועכשיו קופה בתאוותו וכו' וכו', ואז היא חוזרת אליו כי מצפה שיקוף תאוותו בשביל התכלית. מה הכוונה? הוא אומר, בן אדם נגיד,
זה קורה, זה בטבע זה קורה, שבן אדם משיג איזה מטרה, ואז הוא נכנס לדיכאון. למה? למה אחרי שהוא...